תוריד אותו משרד. תוריד אותו משרד, אחי. תוריד אותו משרד. קח סכין, עזוב. קח אותו משרד, עזוב, עזוב. חכה. חכה רגע, חכה. חכה. איפה? תפיל אותה או... הלאה. חבר'ה, יש פה תתיק, ברה. תעשה חיפוש בתיק. מי קיצה פה כוחות? איך אפילו יש? ג'אבר הלוחם. כן, בדקנו, הכל ספרים יש. חבר'ה, יש פה תתיק, ברה. תעשה חיפוש בתיק. מי קיצה פה כוחות? איך אפילו יש?